just before, maybe you can tell me where Benson lives. He lives on the other end of town. רני, איזה מגניבים הם. נכון, גם אנחנו כאלה. לא באמת, מיק. הם כוכבי קולנוע. אין לנו סיכוי מולם. רנול, מה אחר כך? אני רואה עוד סרט? לא, אי אפשר סרטים כל הזמן. טוב, תהיה אותי שיגמר. קומי יפה. Cut.